למה טוב שבחרתם בביטוח בריאות של הראל? פשוט כי חברת הראל מבטחת למעלה משלושה מיליון ישראלים בביטוחי בריאות, שזה כמו לבטח את כל תושבי תל אביב, ירושלים, חיפה, ראשון, פתח תקווה, אשדוד, נתניה, באר שבע ובני ברק גם יחד. ועוד נשאר מקום לבטח גם את כל תושבי מצפה רמון. ככה זה כשאתם מבוטחים בהראל. חברת ביטוחי הבריאות הגדולה בישראל.